אתם מוכנים ילדים? אתם מוכנים? ידיים למעלה כולם! אבל לא להתבלבל, זה חשוב מאוד. מוכנים? ידיים למעלה על הכתף, לעשות התעמלות זה ממש כיף. ידיים על הראש, 1, 2, 3, ומה יבוא עכשיו? ידיים על הגב. ידיים למעלה על הכתף, לעשות התעמלות זה ממש כיף. ידיים על הראש, 1, 2, 3, ומה יבוא עכשיו? ידיים על הגב. עכשיו כולם מסתובבים! מסתובב. עכשיו כולם קופצים! לקפוץ! רגליים אחורה! רגליים קדימה! קדימה! מלך, אתה מבולבל! אתם רואים? זה בכלל לא מסובך! מצוין! ילדים! ידיים למעלה על הכתף, התעמלות! לעשות התעמלות זה ממש כיף. ידיים על הראש, 1, 2, 3, ומה יבוא עכשיו? ידיים על הגב.